ראש עקוב, אתה יודע, כמו איזה ערבי אחד שהיה במטוס. קיצור, התיישב, אתה יודע, ערבים יש להם אינטליגנציה של אוף כפו. התיישב במחלקה הראשונה, פרסטס. באים להקים אותו, וואלה, לא זז מפה. עכשיו, תיסע לארצות הברית, 12 שעות. והעשירים כזה, לא עכשיו איזה שעה, שעה וחצי, זה עשירים קנו את זה שיש להם 12 שעות, שהם עסקים תוך כדי לעשות, רוצים לנוע. וואלה, לא זז. בוא, יושב כי מתיע, בוא, יושב כי מתיע. הוא לא אומר, מוסטפה, אל תגידו לי מוסטפה, וואלה, לא זז מבו. הגיע איזה ראשי ואחד חריף. מה? בורסנקריס, מה קרה? זה יושב התקהלות, מה קרה? מה, יש שם איזה אחד צועק שם, תנאי הגלוק בו בן דיירה. הוא לא כן, הוא ערבי. חסר להם במלכוס. עשה להם במלכוס, זורקים אבנים, כאן זורקים אבנים, בבקיאות. זה כל האבן. מה אתה זורק הרבה אבנים, הרבה הרבה? אתה בכלל יודע מה אתה זורק? זרוק אחת, אבל שתדע מה אתה זורק. בעיון. בקיצור. אז הוא אמר, חריף, ראשי בה, חריף. אמר, תביאו לי, דיבר איתו דקה אחת. הוא נכנס, דיבר איתו דקה אחת, הערבי קם איתו. בדיוק. איך עשית את זה? הוא אומר, אמרתי לו, שמחלקה הראשונה לא מגיעה לאמריקה. זה הראש, אמרתי לכם, איזה ערבי אחד הלך ברחוב עם ברווז, הוא הלך עם ברווז, מישהו צעק, מה אתה הולך עם החמור הזה? הוא אומר, וואלה, זה לא חמור, זה ברווז. הוא לא דיברתי איתך, דיברתי עם הברווז, לא דיברתי איתך, דיברתי עם הברווז, הוא הולך איתך, היה חמור. בקיצור, נמשיך הלאה. רבותיי, תשמעו טוב.